התחלנו לעסוק בעניין של הלאומיות והציבור. בשבוע שעבר ראינו תגובה ככה מאוד חריפה על הרעיון הזה של הפרדת הקהילות. אז איך מתייחסים באמת לכאלה שהם פורקי עול ולכאורה לא אכפת להם לפרוש מהציבור? יש אמרה יפה של הרב ציודה, הרי דיברנו לו כך כבר, שציבור זה ראשי תיבות, כן? צדיקים, בינוניים ורשעים. אז יש לו דרשה בפרשת משפטים, כתוב כי תראה חמור שונאך עובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. הגמרא שואלת, מה זה חמור שונאך? האם מותר לשנוא יהודי? כתוב לא תשנא את אחיך בלבביך. אז התוספות שם אומר שלא הכוונה שנאה ממש, אבל אם יש לו, לא, קודם הגמרא מתרצת שמדובר בשנאה קשורה אותו עובר עבירה. אז אם הוא עובר עבירה מותר לשנוא אותו. אז התוספות אומר שם שזה לא הכוונה שנאה גמורה, אלא הכוונה שיש לו קצת תרומת, אבל הבעיה היא שאחר כך זה הולך ומתפתח, בגלל שכתוב הרי במשלי, כמים הפנים אל הפנים, כן לב האדם לאדם. ואם הוא רואה אותך שמתייחס אליו ככה בהסתייגות, אז מתעורר גם אצלו. ואז אתה רואה אצלו, אז אתה יותר, וככה זה לא נגמר. זה לא רשות שם לשנות, זה חובה לשנות. איפה כתוב שחובה לשנות? זה, שהרי יש הדין, שאם הוא הולך ואם כאילו מהיר לו והוא לא חוזר בזה, הוא צריך לצאת, לא? כן, הגמרא דנה בזה, הגמרא אומרת שרק אחרי שהוא, כתוב הרי הוכח תוכיח את עמיתך, אז הגמרא אומרת שמותר לשנוא רק אחרי מצוות תוכחה. אז כבר כתוב ב ספר החפץ חיים, הוא מביא בשם הגר"א מולין, לא יודע בדיוק מי זה, שהיום אין את כל ההלכות האלה. למה? כיוון שאנחנו לא יודעים להוכיח. אז אי אפשר לשנוא בלי תוכחה. וכיוון שרבי עקיבא כבר אמר שאין היום בדור שלנו מי שיודע להוכיח, אז במילא כל השנאה הזאת כבר לא קיימת היום. אסור לשנוא. כך כותב גם החזון איש, בכמה מקומות הוא חוזר על זה. שהיום יש איסור לשנוא. בזמן הגמרא היה מותר, אבל בתנאי שזה יהיה אחרי מצוות תוכחה. טוב, בכל אופן, הוורט של רב סיוד הזה היה שכתוב, מה המיוחד שם? כי כתוב, וחדלת מעזוב לו, עזוב תעזוב עמו. אז כתוב שם בגמרא, במציע, ששונא שונא לטעון ואוהב לפרוק. בדרך כלל כשאתה רואה מישהו, יש שני חמורים לפניך, אחד לפרוק ואחד לטעון. אז מה קודם? לפרוק. למה? כי יש פה בעיה של צער בעלי חיים. אבל אם זה בעיה של שונא, אז השונא קודם, אפילו אם זה לטעון, כן? למה? אומר תוספות, כדי לקוף את יצרו. אז צריך לחזק את הנטייה הזאת של האהבה, אז לכן הוא קודם. בכל אופן, אז בעניין הזה שם הרב סיודה דייק במילים. כתוב, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו. ואני אקריא לכם את הלשון. תראה, יש שם על הכיסא בצד שמאל, יש קבוצות של דפים. תראה שם חומש שמות. יש שם דבר כזה? או אולי בשקית, תסתכל. לא, אז תסתכל בשקית בצד שמאל. אתה רואה, יש שקית כחולה? בתוך השקית, אני חושב, צריך להיות חומש שמות.
יכול להיות? זה כתוב במשפטים, לא? אז תעביר לי את הדברים, אולי זה בדברים בפרשת כי תצא, זה מופיע עוד פעם. דברים, דברים. חובן, אתם שומעים את המילה הזאת? כתוב רובץ תחת מסעו. אז רובץ זה ההפך מציבור. אתם מבינים? ציבור, אמרנו, זה צדיקים, בינונים ורשעים. ורובץ זה בדיוק הפוך. זה רשעים ובינונים וצדיקים. וציודה אמר שהרבה פעמים אתה רואה מצב כזה בציבוריות שיש רובץ תחת מסעו. שדווקא הרשעים למעלה והצדיקים למטה. אז מה עושים עם הרשעים האלה? וזה מה ששואלת את התורה. אם אתה רואה רובץ תחת מסעו וחדלת מעזוב לו, מה תגיד, אני מסתלק מכם, אתם לא מעניינים אותי, עזוב תעזוב עמו. הוא אומר, אין דבר כזה. בתוך עם ישראל אין דבר כזה. גם הפושע הזה, שהוא נקרא מוגדר כרשע ועובר עבירות ומותר לשנוא אותו, עזוב תעזוב עמו. כן. זה הרעיון שאנחנו הולכים ללמוד היום. שגם אלה שחוטאים, פושעים, צריך לדעת איך להתנהג איתם, אבל השיטה היא לא להתנתק מהם. אז פה יש דוגמאות של אנשים כאלה, יש פה כמה אגרות ביחס לאנשים ברוסיה, שהייתה אז תנועה מאוד חשובה של היפרדות ככה מעם ישראל כתוצאה מההשפעה של הקומוניזם. והם הרי, מה היה הדגל שלהם? אתם יודעים, הסיסמה שלהם הייתה פועלי כל הארצות התאחדו. עם אחד. ולכן הם כל כך שנאו את היהודים ואת היהדות, כי היהודים היו מאוד חזקים בנטייה הלאומית שלהם. זה היה מנוגד לכל השקפת עולם שלהם, כל האידיאולוגיה הזאת של פועלי כל הארצות התאחדו, העיקר זה המשטר הסוציאליסטי, חלוקת הרכוש מחדש, ההשוואה בין גדולים לקטנים, עשירים ועניים, וכל התיאוריות האלה. ויהודים, דווקא יהודים, זה מאוד קסם להם, כל התיקון עולם, כן? אנחנו כל היום מדברים, מתפללים כל יום לתקן עולם במלכות שדי, אז באופן טבעי היהודים הם אלה שמאוד נדבקו לרעיונות האלה, ודרך אגב היהודים גם היו מראשי התנועה הזאת, כן? קרל מרקס ו... נו, איך קוראים לו? שני? זה שרצחו אותו אחר כך בדרום אמריקה. איך? לא, הוא לא יהודי. הוא היה קרל מרקס. אתה גם מזכר. אז כל ראשי האידיאולוגיה של הקומוניסטים הם היו יהודים. כי כולם נמשכו לתנועה הזאת. אז יש פה סדרה של מכתבים
בקשר לעניין הזה של יהודי שומר תורה ומצוות, שהבנים שלו פרקו עול והלכו לתנועות הקומוניסטיות, והוא שואל את הרב כל הזמן, מפציץ אותו במכתבים, מה אני עושה איתם? איך אני צריך ואיך ראוי להתנהג איתם? והרב קוק, על פי שיטתו, הוא מדריך אותו. דרך אגב, קראתי שבסופו של דבר הם באמת חזרו. אז חשוב לדעת, לא רק בקשר למה שהיה אז, אלא גם בקשר להיום, איך מתנהגים עם אנשים כאלה. כן, נתחיל באיגרת נון, שהיא הראשונה בסדרה. הגיעני מכתבו היקר, ואשר בעצתי ישאל על דבר התנהגותו עם בניו, כבר אמרתי לכבוד תורתו בהיותו פה עמנו, כן, הוא כנראה בא לבקר בארץ, נפגש עם הרב, ששיטתי להתנהג דווקא במידת החסד הגמור עם הצעירים. עכשיו, מה זאת אומרת להתנהג איתם במידת החסד? מה, הכוונה רק ללטף אותם? כן, צריך לדבר איתם. אתה לא יכול לתת להם לגיטימציה, להגיד להם שאין שום בעיה, הכל בסדר, תעשו מה שאתם רוצים. זאת לא המגמה. אז מה כן צריך לדבר איתם? אז הוא אומר, צריך להגיד להם שיש בנטיותיהם כמה דברים טובים. אנחנו לא שוללים לגמרי את כל מה שהם, כל הרעיונות שהם דוגלים בהם. פסקה ב' אנחנו ראינו? ראינו, אני חושב, לא? תראו בהמשך שם. הפסקה מאורות התחייה. מה צריכים צדיקי הדור לעשות? ראינו את זה, נכון? כן, אז זה אותו הרעיון. צריך, הוא אומר, לא לשלול את כל מה שהם עושים, להגיד להם שזה לא שווה כלום, זה נגד תורה, נגד יהדות, לא. אלא לומר להם שיש בנטיותיהם כמה דברים טובים. הרעיון הסוציאליסטי בעיקרו הוא רעיון חשוב. לא סתם רעיון חשוב, אלא שגם התורה מחייבת חלק מהרעיונות שם. אז מה הבעיה איתם? כל עיקר טעותם אינו כי אם מה שהם סוברים, שהדברים הטובים שהם מרגישים הם נגד התורה. זה דיברנו בפסקה הזאת באורות התחייה. שהרב אומר כאן, מה צריכים צדיקי הדור לעשות כשיש דבר כזה? אז הוא אומר, למרוד ברוח האומה, כן? להגיד להם, אתם, מה שאתם עושים זה לא שווה כלום, זה לא נכון, זה לא נגד תורה. לא, זה לא ילך. למה? הסברנו שבכל אידיאולוגיה, כמה שהיא תהיה לא נכונה ושקרית, היא מחזיקה מעמד בזכות מה? בזכות נקודת האמת שיש בה. אם אתה שולל את כל התנועה הזאת מכל וכל, אתה נלחם גם נגד האמת. לכן, מה צריכה להיות הצורה של המאבק? להגיד להם שחלק מהדברים שהם דוגלים בהם, הם דברים אמיתיים. והם דברים שמצד התורה, אנחנו גם מסכימים איתם. כל הבעיה היא מה שמסביב. על זה אנחנו נלחמים. אבל אנחנו לא אומרים, לא שוללים מכל וכל את התנועה הזאת. כי אז אתה נלחם גם נגד האמת, וזה לא ילך, זה לא יצליח. אז איך הוא אמר, אתם זוכרים? הוא אמר בסוף שצריכים לעבוד עבודה גדולה, תראו בסוף פסקה ב', צריכים לעבוד עבודה גדולה, לגלות את האור והקודש שברוח האומה, ואת אור אלוקים שבתוך כל אלה. צריך להבחן את הדברים הטובים האמיתיים ולהגיד להם שזה חלק מהתורה שלנו. ואז הוא אומר, אם אתה תרחיב את המעגל של התורה, מה יקרה עכשיו? שהם ימצאו את עצמם בתוך המעגל הזה. עד היום הם חשבו שהמעגל של התורה הוא מאוד קטן ומצומצם. יש בית הכנסת, שבת, תפילה, תפילין, אבל כל מה שנוגע לאידיאולוגיה הרחבה הזאת של סוציאליזם למשל, זה לא קשור לתורה בכלל. תורה אין לה מה להגיד. ופתאום הם יגלו שכל הדברים שהם דוגלים בהם זה באמת תורה. ואז הם ימצאו את עצמם בתוך המעגל. אז היחס לתורה יהיה אחר לגמרי.
זה מה שהרב אומר כאן ליהודי הזה. הוא אומר, צריך לומר להם שיש בנטיותיהם כמה דברים טובים, וכל עיקר טעותם אינו כי אם מה שהם סוברים, שהדברים הטובים שהם מרגישים הם נגד התורה. ככה הם חושבים. למה? בגלל שביהדות אף פעם לא עסקו בדברים האלה. 2000 שנה אנחנו בגלות, לא נותנים לנו לעשות שום דבר. מה נשאר? מלווה בריבית, קצת פרנסה פה שם, והעיקר בית המדרש. עכשיו יש רוח חדשה בעולם, וכולם מתחילים להיות יותר מודרניים ויותר אידיאולוגיים, ואז הם חושבים שהעולם מתפתח והתורה נשארה בגן ילדים. אומר, לא, אנחנו צריכים להראות להם שכל הרעיונות הגדולים האלה שמסתובבים עכשיו בעולם, מקורם בתורה שלנו. עד שהסוציאליזם הגיע לרוסיה, לא נשאר כמעט שום דבר מהרעיון הזה. אז למה אנחנו צריכים ללכת לרעיון שהוא כל כך רחוק, אם אפשר לקבל אותו פה, קרוב אצלנו? כי באמת הם גופי תורה. ועל כן, אף על... אז עכשיו הוא אומר לו למעשה, אף על פי שראוי ליתן להם חופש ללמוד כתב וחוכמות, ולשונות וחוכמות כאוות נפשם. מכאן הרי התחיל כל הסיפור, אתם יודעים, בישיבות, הלכו במלחמת חורמה נגד ההשכלה. פתאום בחורי ישיבה מצאו שאנשים מדברים בשפות זרות, וקוראים עיתונים, וקוראים ספרות חדשה, והמשגיחים בישיבות היו עושים מצוד כל הזמן נגד ה... כי הבחורים היו מחביאים מתחת למזרונים, כל מקום שאפשר להחביא. ביאליק, בשיר שלו המתמיד, מספר שבשביל ללמוד מורה נבוכים, הם צריכים לעלות לעליית הגג, שאף אחד לא יתפוס אותי. אז... וזה גרם לי לריחוק, כי הם אומרים, אם אתם כאלה, אז אנחנו לא רוצים אתכם. אז לכן הרב אומר, קודם כל, ראוי ליתן להם חופש ללמוד כתב, לשונות וחוכמות כאוות נפשם. כי את הישיבה הם כבר עזבו, ואת התורה הם כבר עזבו. אז אין ברירה, נלך לקראתם. אבל מכל מקום ראוי שהם מצידם יראו את חיבתם ליהדות ולמצוות. כלומר, מה שאנחנו צריכים להשפיע עליהם, שהם יבינו שהאידיאולוגיה, כל האידיאולוגיה שלהם, שחושבים שזה דבר חדש, זה לא דבר חדש. זה נמצא כבר בתורה. ופתאום הם יגלו יותר חיבה ויותר כבוד לתורה, כשהם יראו שכל מה שהגויים גילו היום, אצלנו זה כבר 3,000 שנה. אז הם יראו מצידם חיבה ליהדות ולמצוות. לכל הפחות, לעיקריות והחמורות, הם ידעו להעריך מה זה. גם נסביר להם איך עם ישראל נשאר קיים עד היום. זה רק בגלל שמירת התורה והמצוות. ולהסביר להם שבזה הם עושים חסד ומשפט עם כלל ישראל. כלומר, בשביל... אתם הרי יהודים, נכון? טוב, אתם מלגלגים על תורה ומצוות. אבל אתם שייכים לעם היהודי בשלב מסוים. אחר כך התברר שגם את זה הם כבר לא רוצים. אבל זה, כמו שאמרתי, המכתב הראשון. אז הוא אמר, הם צריכים להבין שעם ישראל ניזון ומחזיק מעמד על פי תורה ומצוות. אז גם אם אתם לא רוצים לקיים כל יום תורה ומצוות, אבל לפחות שתהיה להם הערכה מה עשתה התורה לעם ישראל. כן, המשפט המפורסם הזה, שיותר ממה שישראל שמרו על השבת, השבת שמרה עליהם. כן, אני זוכר לפני הרבה שנים, גולדה מאיר, כשהייתה ראש ממשלה, היא ביקרה בדרום אמריקה, אמרה להם, אתם חייבים לשמור שבת. אחרת אתם תתבוללו, לא ישאר מכם כלום. אז הם שאלו אותה, מה קורה איתכם? בארץ ישראל אנחנו לא שומעים שסוגרים את הרחובות בשבת. אז היא אמרה, אנחנו זה משהו אחר. אנחנו יהודים שחיים ביחד, אין סכנה של התבוללות, אז אנחנו לא זקוקים לזה. אבל אתם זקוקים לזה. כלומר, זאת הייתה הבנה שתורה ומצוות זה מה ששומר על עם ישראל. אז צריך שיהיה יחס של כבוד לאותם אמצעים שבאמת שמרו עלינו.
ובזה עושים חסד ומשפט עם כלל ישראל. אם יש הערכה לתורה ומצוות, אז אנחנו מחזקים בזה את האומה. זה הוא אומר דבר ש... כן, זה משהו המשפט הבא. צריך להסביר להם, לפי מדרגתם, שלעשות צדקה נצחית עם האומה, על ידי מה שיגרמו מצידם, שיחיו בקרבה, הדברים המקודשים למראש מקדם, הוא דבר ישר לכל אדם. כל אדם, זאת אומרת, כל אדם ששייך לאיזה אומה, הוא מבין בשכל ישר שצריך לעשות איזה מעשים שיחזקו את הלאומיות של האומה שלו. ואם אצלנו כל אחד יודע שהתורה והמצוות זה מה שהחזיק אותנו, אז זה נקרא לעשות חסד עם האומה בזה שמחזקים את היסודות האלה. אז גם אם אתם לא מקיימים את המצוות, אבל צריך שיהיה לכם יחס של כבוד. בספר אורות התשובה, באחד המהדורות, אבל זה לא מופיע פה, של ישיבת אור עציון. אז בסוף הספר יש איזה איגרת של הרב, ושם הוא כותב, יש מישהו שיש לו אפשרות לחפש בזה? בפלאפון? לא? כבוד הדת. אני כמעט אף פעם לא מוצא בה, זה תוכנית כל כך גרועה. הנה, מה יש פה? לא? לא משנה איפה יש את הפסקה הזאת. איפה עושים עכשיו חפש? פה, ב-X הזה? לא נמצאו תוצאות. כל פעם זה התשובה. אז יש לו שם מערכה של ארבעה דברים כאלה. אני לא זוכר בדיוק את הסדר, זה... זה מתחיל, נדמה לי, מכבוד הדת, אחר כך חיבת... מצאת? חיבת הדת? קיום הדת, זהו. אז הוא אומר, זה ארבעה שלבים. קודם כל, צריך להביא אותם למצב של כבוד הדת. שיהיה להם כבוד וערכה. הם לא מקיימים מצוות, אבל הם מבינים שזה מה שהחזיק אותנו עד היום. אז הם מכבדים את הדת. מתוך הכבוד הזה יבואו גם לחיבת הדת. אם אתה מעריך דבר, אז אתה מכבד אותו, ואחר כך אתה אוהב אותו. אתה רואה, זה לא סתם... ומי חיבת הדת, אז מתחילים ללמוד קצת. בואו נראה מה יהיה שם. ואחרי שלומדים, מגיעים למצב של קיום הדת. זה מין מהלך כזה, איך מחזירים בתשובה. הרב סיוד אמר שיש לנו באמת ויכוח עם הסוגים שונים של מחזירים בתשובה. למשל, אצל החרדים, אז קודם כל מתלבשים עליהם ישר קיום מצוות. האמת היא שזה, מבחינה מסוימת זה תופס. למה? כי אחד שכבר הגיע לאיזה מצב שהוא רוצה לחזור בתשובה, אז הוא רוצה להרגיש שמשהו קרה פה, כן? אז הוא מתחיל לקיים מצוות, זה נותן לו איזה סיפוק והתרוממות רוחנית, הוא מרגיש שהוא עושה משהו. זה הולך מהר מאוד. כן? אני זוכר פה היה פה מקולת בגבעה. אז הם, תנועת ערכים, היו עושים פה כל שנה סמינריונים. כן? אז אמר לי הבעל המקולת, שהוא היה ממש נדהם איך זה עובד.
יום ראשון של הסמינריון, זה היה בערך 3-4 ימים. יום ראשון, כל הנשים באות ככה חשופות וקונות. ביום השלישי, כל דבר שהן קונות כבר מתחילות לחפש. בדיוק מה, איזה הכשר, מה קורה פה. אני לא מבין איך בשלושה ימים הופכים להם את הראש לגמרי. זה מעניין פעם אם יעשו איזה סקר לראות מה קורה עם כל הדברים האלה בהמשך. וזה מחזיק מעמד. הרב צבי יהודה היה לו שיטה אחרת לגמרי. הוא טען שקודם צריך ללמוד אמונה. כדי שזה לא יהיה סתם מצוות אנשים מלומדה. צריך לאמונה, לענות להם על השאלות שלהם. וכשהם יתחילו להבין וישתנה היחס המחשבתי והיחס הנפשי, ואז לאט לאט. ולכן הרבה בחורים, קיבוצניקים שהיו באים אליו במטרה ללמוד ולחזור בתשובה, וכבר היו ככה מנדנדים לו, נו, מתי אנחנו מניחים תפילין? מתי זה? לא, הוא אומר, עוד לא, עוד לא. זה היה השיטה שלו. והיום במכון מאיר באמת גם כן הולכים ככה בכיוון הזה, לא יודע בדיוק את הפרטים, אבל קודם כל ללמוד. והדבר הראשון זה שיהיה לך כבוד לדבר הזה. וכשאדם מתחיל, יש לו איזה יחס נפשי חיובי לדבר, אז בסוף אתה גם מקיים את זה. אז לכן זה מה שהרב אומר כאן קודם כל. צריך להסביר להם לפי מדרגתם. שלעשות צדקה נצחית עם האומה, ככל שאתם תשתלבו פה בעשייה הזאת, על ידי מה שיגרמו מצידם, שיחיו בקרבה הדברים המקודשים לה מראש מקדם. וזה דבר ישר לכל אדם. ואיש ישראל צריך להרגיש את היושר הזה באופן יותר גדול. מפני שנברחו בך כל משפחות האדמה, זה התפקיד של עם ישראל. ויש לך חלק בתפקיד הגדול הזה. הרי אתה אידיאליסט, נכון? אתה רוצה לשנות את העולם. אז השינוי הכי גדול יהיה דרך עם ישראל. מפני שבכל אופן יוכל אפילו היותר ירוד שבאנו למצוא שיש לנו איזה הצטיינות מכל העמים ברוחניות. גם אדם שלא מקיים מצוות, אבל הוא רואה שעם ישראל הוא שונה לגמרי משאר האומות. כן, עכשיו היה איזה סרטון חדש ביום השואה על הרבי מקלויזנבורג. אז אחד החסידים שם סיפר שבתוך אושוויץ שם, אז בא אליו איזה יהודי שכבר זרק את הכל, ואמר לו, נו רבי, אתה עדיין מאמין ואתה בחרתנו? הוא אמר לו, עכשיו יותר מכל פעם. כשאני רואה מה זה גויים, יותר מכל פעם אני מאמין ואתה בחרתנו. אתה בחרתנו זה לא חייב להיות דווקא שהקדוש ברוך הוא כל הזמן מציל אותנו. יש חשבונות אלוקיים באיך מתנהגים איתנו. אבל מבחינת האמת, שאנחנו העם הנבחר בזה שאנחנו שונים מכולם, זה רואים. זה בדיוק מה שהגרמנים ראו, ולכן הם כל כך שנו אותנו. אז אפילו הירוד שבנו יכול למצוא שיש לנו איזו הצטיינות מכל העמים ברוחניות. וזאת ההצטיינות, אין ראוי לכל ישר דרך לגרום מצידו שתהיה נשפלת. אם אתה מוותר על המצוות לגמרי, אז אתה מפסיק את הערך הזה של היהדות. לכן להפך הוא אומר, ראוי לגרום לחשיבות. איך? על ידי מה שמתנהגים ביחד עם ההשכלה שאמרנו שמותר לך להיות משכיל. והסדרים החדשים בחיים לפי הזמן, המודרני. אבל בכל זאת, גם בדרכי ישראל. זאתי המדרגה הנמוכה מאוד. הוא אומר, תשמע, להשפיע בצורה כזאת זה מדרגה נמוכה. כן? רק להגיד להם שכדאי לשמור כמה דברים כדי לחזק את עם ישראל. בסדר, אבל זה לא, עדיין לא הופך אותך ליהודי כמו שצריך. מדרגה נמוכה. בתכלית השפלות. ובכל זאת הוא אומר, כשידברו ההורים אל הבנים על פי השיטה הזאת, ימצאו להם בהם אוזניים קשובות. זאת אומרת, היחס ישתנה. למה הילדים האלה, הבחורים האלה, לא רוצים לשמוע ולשמור על יחס עם ההורים? כי ההורים כל הזמן מזלזלים בהם.
הוא הולך לצבא, יש כאלה שזורקים אותו מהבית. כן, היום הצבא מרשה לחרדים שמתגייסים, כשהם יוצאים מהבסיס, להסתובב עם בגדים אזרחיים. למה? כי הם רודפים אותם בחוץ. כן? זה הרב אומר, אנחנו צריכים מאוד להעריך אותם, ולא לרדוף אחריהם. אבל ברגע שרודפים אחריהם, אז הם מתנתקים מכולם. בסוף הם מתנתקים גם מהדת. אז אם הם ימצאו אוזניים קשובות, ואם יובו זהו, ואם יובו ולא יהיה ככה, אלא ההורים יובו בחוזק יד להרימם למעלה ממדרגתם, כן? הם היום במדרגה מאוד נמוכה. עכשיו, ההורים רוצים לרומם אותם, אז מה הם יעשו? יעיפו אותם למעלה, איך? הוא אומר, על ידי התלהבות פנימית של קדושה, שהאבות מרגישים בלבבם. האבות מרגישים התלהבות גדולה של קדושה, והם רוצים להדביק בזה את הילדים, והם אומרים להם, מה, אתם לא מבינים מה זה להניח תפילין כל יום, מה זה להתפלל, מה זה לשמור שבת? הילדים אומרים, לא, אנחנו לא מבינים. אבל איך אפשר לא להבין את זה? אז הוא אומר, לרומם אותם למדרגה כזאת, שהיא הרבה מעבר למה שהם נמצאים כיום, זה לא ילך. לא יועיל כלל להם, רק יזיק. זה עוד יותר יתנתק. בחור כזה לא רוצה לבוא הביתה. אם הוא רואה שהם מזלזלים בו, לא יודעים להעריך את משהו... מה? כן. אז צריכים לדעת, צריכים לדעת איך לקרב אותם. אז אחד הדברים החשובים זה להעריך את מה שהם עושים. באותם דברים, כמובן, לא את השקר שלהם, אבל את האמת. הוא הולך ל... אתם שמעתם עכשיו, אחד הנחלאים, לא הנחלאים, הנחל החרדי, איך קוראים לזה היום? קוראים לזה נחל, כן? האבא, דווקא עשו להם... קטלו אותם בתקשורת, כנראה דווקא החרדים שאמרו שההורים ישבו עליו שבעה כשהוא התגייס לצבא, כן? זה היה ממש לא נכון לזה. אבל האבא, כשהוא דיבר מיד אחרי שהבן נהרג, האבא הוא טייס שחזר בתשובה. אז האבא אמר שבסעודת שבת האחרונה, אז הוא היה בבית. והוא אמר להם, יש להם איזה מין... סדר כזה באוכל, שכל אחד צריך להודות על איזה דבר טוב שקרה לו. והבחור הזה אמר, אני מודה לקדוש ברוך הוא, שנתן לי את ההזדמנות להגן על עם ישראל. זה אבא סיפר ברדיו ובטלוויזיה. אז זה בדיוק מה שהרב אומר כאן. אם ההורים ידעו להעריך את מה שהם עושים, אז נגיד אפילו שהם מקולקלים בכל מיני דברים אחרים, אבל זה למשל דבר שההורים צריכים להגיד, תשמע, באמת, זה מצוות יישוב בארץ ישראל, הגנה על עם ישראל, צריך להעריך את זה. וכשהאדם הזה יראה שההורים מעריכים אותו, הוא לא יברח מהם. ואז יהיה דרך להשפיע עליו יותר ויותר. אבל אם הם ירצו בחוזק יד, התלהבות פנימית, לא יועיל כלל, רק יזיק. ועל כן, אשרי אדם שומע לעצתי בזה, שבזה יציל את בניו מרדת, ויקרבם באהבה לאט לאט לדרכי ישראל. וסוף סוף, כשיבואו בשנים, יגדלו, יהיו יותר מיושבים בדעתם, יטיבו מעשיהם, לפחות בניהם אשר יבלדו יוכלו להיות טובים יותר מאבותיהם, והשם יתברך יעזרנו להטות לבב פושעי עמנו לתשובה שלמה, יחיש לנו ישועתו באמת בבא לציון גואל שווה פשע ביעקב. כן, יש לנו כבר איזו הדרכה אחת, איך צריך להיות היחס לאנשים האלה, כדי לרומם אותם לאט לאט, לא להקפיץ אותם בבת אחת. הדבר הראשון זה לדעת להעריך את הדבר שהם עושים ושהם מאמינים בו. ולא לשלול את זה ולהגיד להם שאין לנו עסק עם דברים כאלה, להפך, להגיד להם שזה תורה.